כמו שכולם יודעים, אנחנו לא בשנה הכי טובה. רוצים לסיים בטעם טוב, זה מה שחשוב. יש לנו שלושה משחקים של גמרים, כל משחק יותר קשה מהשני. אנחנו רוצים בשביל האוהדים לסיים בטעם טוב. אני עושה הכל, מה שיש לי אני נותן. לא משנה מתי אני משחק, כמה אני משחק. מאוד שמח שעזרתי לקבוצה היום, ואני מאוד אשמח אם אעזור לה בהמשך. הייתה לי הפציעה הזאת של החודשיים, קשה לחזור אחרי פציעה. יש לנו סגל מאוד רחב, חלוצים טובים. קשה לחזור, שמח שחזרתי עכשיו בזמן. אנחנו קודם כל רוצים את הליגה, לסיים מקום שני, שלישי. שני קשה, שלישי, פחות. ככה? ומה שאמרתי, אנחנו רוצים לסיים את הליגה בטעם טוב. יש לנו שלושה משחקים מאוד חשובים. אני חושב שזה היה המשך של המשחק הטוב שלנו בחצי גמר גביע המדינה נגד אשדוד. הפעם אפילו שיחקנו יותר מהר, היינו יותר מסוכנים, בנינו אין ספור הזדמנויות, ואנחנו בהחלט נראינו טוב היום. מאוד חשוב שאנחנו נדע בפרק הזמן הקצר הזה, בו יש לנו עוד משחק ביום רביעי ומשחק ביום שבת, ואחר כך שוב משחק, לדעת לשמור את כולם בתמונה, כפי שעשיתי היום, לתת דקות לאמשה שמזמן לא שיחק, והוא כבש לרענן את קטן, שהיה לו משחק מצוין בהמשך, ואת כל השאר האחרים, בוקולי ואחרים, כדי שנוכל להצליח בכל משחק. אני חושב שהשחקנים שלנו הם מקצוענים, והם מנסים, זה לא קל. אנחנו באים לשלי העונה ואנחנו רואים את כל המשחקים בליגה וכל הליגות בעולם. לא פשוט להגיע, הליגה מאוד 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 ארוכה. לשמחתי אנחנו באים למשחק, לתקופה האחרונה, כאשר יש לנו עניין ואנחנו יש לנו על מה להילחם. וזה לא פשוט להחזיק קבוצה בתקופות מהסוג הזה. אני חושב שאנחנו עושים את זה טוב בגלל שיש לנו קבוצה שמתגבשת והיא טובה והיא משחקת טוב והאווירה היא טובה. שום דבר הוא לא מקרה, כאשר כל הדברים האלה מתחברים ביחד, אז אנחנו גם נראים טוב. אגיד משפט אחד, קודם כל אני באמת, אני נהניתי פה, הייתה לי קדנציה אדירה, אבל עכשיו אין לי זמן להתעסק, יש זמן, אני בן אדם מאוד פרקטי, יש לי מה לעשות עוד, אני לא רוצה שזה חלילה יחליש אותי או את הקבוצה. ובסך הכל נשארו עוד שבוע ימים, זה לא הרבה, שבוע ימים. ואנחנו גם צריכים, חוץ מעניין של צהובים, יש עוד שני שחקנים שיש להם צהובים, אבל חוץ מעניין של צהובים, אנחנו רוצים לשמור את כולם בתמונה, שזה אומר, באנו היום והיה הרכב שונה ממה שהיה בחצי, אף על פי שדלס שחק בחצי טוב, זה בלי שום קשר. זאת אומרת, לשמור את האנשים בתמונה, כדי שאם נצטרך פה ושם, אז כולם יעמדו לרשותנו ויעמדו בכושר, ואני מקווה שאנחנו נצליח במשימה שלנו. תודה רבה.